מחלת הקרון היא מחלת מעיים דלקתית כרונית העלולה לפגוע בחלקים שונים של מערכת העיכול, מהפה ועד פי הטבעת. תסמיני המחלה, אופן אבחונה והטיפול בה, תלויים באזור הנגוע ולכן נהוג להתייחס לסוגים שונים של המחלה. על כך בסרטון הבא. קרון היא מחלה דלקתית כרונית המערבת את מערכת העיכול. היא יכולה לערב את כל איבר במערכת העיכול, מהפה ועד פי הטבעת, אבל בדרך כלל היא מערבת את המעי הדק הסופי והמעי הגס. המחלה מערבת את כל שכבות המעי, והיא מחלה שמתבטאת באזורים בריאים ואזורים חולים לסירוגין בתוך מערכת העיכול. פנוטיפ העיקרי שבו המחלה מציגה את עצמה הוא הדלקת. תהליך דלקתי שהוא בדרך כלל במעי הדק הסופי ובמעי הגס, זה השכיח ביותר. אחר כך יכולה להיות מחלה במעי הדק בלבד, יכולה להיות מחלה במעי הגס בלבד, בערך ב-20% מהחולים, ויכולה להיות מחלה שמערבת את מערכת העיכול העליונה, את הקיבה ואת התריסריון, או את המעי הדק הקדמי, הג'ג'ונום. בהתאם למיקום המחלה, כך יהיו התסמינים. אבל התסמינים השכיחים ביותר הם כאבים בבטן ימנית תחתונה, שלשול, עייפות, חולשה, חסר דם ולעיתים חום. כשיש את הדברים האלה, כמובן צריך לגשת לרופא ולהיבדק. אבל המחלה יכולה להציג את עצמה גם בצורות אחרות באופן יותר נדיר. היא יכולה להציג את עצמה כחסימה של המעיים, מחלה חוסמת. ואז הכאבים הם אחרי הארוחות, עם בטן שמתנפחת, עצירות, בחילות והקאות. היא יכולה להציג את עצמה כמחלה חודרת, penetrating disease או fistulizing disease, מחלה שבה כל הדופן מתבקעת באיזשהו קיב אורכי, ואז יש או מורסה בחלל הבטן שעושה חום, כאבים, או שיש פתחים לא טבעיים באור או בפי הטבעת, שזה הפיסטולות. הבדיקות המעבדה הרגילות, בדיקות הדם, הן יכולות להיות מופרעות, אבל הן לא בהכרח אופייניות. יכולה להיות שקיעת דם מוחשת, מדדי דלקת גבוהים כמו CRP, יכולה להיות ספירה לבנה גבוהה או אנמיה. כל אלה הם כמובן מעלים, יחד עם התלונות, מגבירים את החשד, אבל הדרכים להבחן הם בדרך כלל בהדמיה. אם זה הדמיה לא פולשנית, כמו רנטגן, כמו CT עם חומר ניגוד דרך הפה, או MRI עם חומר ניגוד דרך הפה, לעתים אפשר להבחן את זה, את המחלה במעי הדק עם גלולה מצלמת, אבל הבדיקה שאנחנו עושים אותה כבדיקה ראשונה היא בדרך כלל קולונוסקופיה, שבה מוחדר צינור אופטי גמיש דרך פי הטבעת, לאורך כל המעי הגס, אנחנו מנסים להיכנס לתוך המעי הדק הסופי. מה שרואים בדרך כלל זה רקטום תקין, ואחר כך אזורים עם מחלה שמתערבבים עם אזורים בריאים, עם קיבים, אורכיים, בצורת כוכב, עמוקים, ורואים בדרך כלל גם אפטות או פצעים קטנים, במעי הדק הסופי. לוקחים ביופסיות, ואז בביופסיות כמובן רואים דלקת חריפה וכרונית, לפעמים תסמינים, סימנים יותר נקודתיים שעוזרים לנו לעשות את ההבחנה. אז אם יש את אחת מהתלונות האלה, והיא מתמשכת, לא יום, לא יומיים, גש לרופא, תגיד ותיבדק, ותעשה את כל הבירור הצריך, כי ייתכן ויש לך מחלת קרון, וכדאי לאבחן אותה, כדאי לטפל בה, זה יקל על התלונות, עשוי להביא להפוגה יותר ממושכת ולמצב כללי טוב יותר.